הפתיחה שלנו הייתה טובה. לחצנו את היריב, שחקנו מאוד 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 מסודר. זה נכון שהיינו חסרי מחץ, אבל לא ידענו, במקום לשחק, במקום להגביה ולהגביה ועם פיזיים וגבוהים, לא עשינו את הדברים שעשינו בחצי השני. בהתקפה הראשונה הבוסני מצב נייח, תוצאה מכך הם עשו שער, ואז היה דקות שאיבדנו את הסדר, לא שחקנו טוב. ממש לפני החצי עברנו למערך של עוד חלוץ אחד, עשינו גול לפני החצי, ובחצי השני באמת לחצנו ושחקנו לרגל ועשינו דברים יפים, תנועה בלי כדור, ואני חושב שבהתחשב בזה שפיגרנו עשינו תוצאה טובה מאוד. את האמת לא חלמתי על פתיחה כזאת. אני מאוד שמח. הכי חשוב שמכבי חיפה תעלה ליגת אלופות. אם לא נעלה, זה לא שווה. כל השלושה וכל ההצגה היום, זה לא שווה. חייבים לעלות ליגת אלופות. קודם כל, זה טוב, זה חשוב. אני חושב שגם הבלם יוראי נכנס טוב, למרות שהוא עבר איזשהו ניתוח לפני כמה ימים, הוא בא לקח עליו, עשה מה שצריך. אמרנו לפני שכל שחקני הרכש שהבאנו הם שחקנים טובים, ואני שמח שהיום יכולנו לראות את התרומה שלהם. בוודאי שהם יכולים לשחק הרבה יותר טוב. צריך לזכור שגם המשה וגם דלה וגם הבלם בסך הכל נמצאים אצלנו שבועיים. שבועיים זה לא זמן בכדורגל, אבל לשמחתי המשה נכנס מהר מאוד, וגם דלה בגלל שהם ישראלים והם מכירים את המנטליות ולוקח להם פחות זמן, ואני שמח. אין לי ספק שעוד קצת זמן הם יהיו הרבה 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 יותר טובים. אם אני מנתח עובדתית את החצי הראשון, אז אמרתי קודם, חצי הראשון היה מסודר, לחצנו גבוה, עמדנו, היינו חסרי מחץ, היינו צריכים עוד חלוץ אחד. או לא רק עוד חלוץ אחד, כי שני חלוצים זה גם לא מספיק. אבל שחקנים שבאים מהקו האחורי, כמו גולסה שבא ועשה את השער, כמו אזולאי שנכנס, כמו דלה שבא מאחורה והלך לשטחים. חצי הראשון היינו פחות, עם פחות מחץ, בחצי השני כבר היינו הרבה הרבה יותר טובים. צריך לזכור ש... קבוצת כדורגל זה עניין של איזון וזמן, נכון שאין לנו את הזמן, אבל זה המצב, זה לא, אלה דברים שלא אי אפשר לקצר דרך, ואני שמח שאנחנו היום יכולים לאט לאט תוך כדי לתקן. מה חסר לנו? אנחנו נראה את הקבוצה תוך כדי תנועה, ותמיד עוד שחקן טוב יכול להוסיף, אם זה בחלק אחורי ואם זה במרכז השדה או קדימה. אני חושב שקבוצה כמו מכבי חיפה, ברגע שהיא תמצא מה שהיא רוצה, אז היא תעשה הכל כדי להביא. תמיד שני חלוצים יותר טוב מחלוץ, מבחינת החלוצים. יש לך עוד אופציה לעשות. וזה מה שאילי שרבה כבר במחצית הראשונה, שהם צפופים, עמדו מאחור החזק, שאנחנו צריכים עוד חלוץ. נכנס, הוא שחקן טוב, אני אוהב לשחק לידו. ואני מאוד שמח שהלך טוב. אני אגיד לך, זה, מה שאתה עושה זה הכי קל. הכי קל, אני מכיר את הגרסה הזו, ואתה יודע, פעם לפני הפועל תל אביב, נתתי לקטן לשחק במשחק של האליפות, וכולם אמרו לו, אל תיתן לו, כמו שאתה אומר, תוקע וכן הלאה וכן הלאה, והוא נכנס והוא ניצח את המשחק. כדורגל, אני חושב שאנחנו, באמת, במדינה שלנו קצת כבוד. אנחנו אמורים לתת כבוד לשחקנים שלנו. שנייה, שנייה, תן לי לגמור. אנחנו אמורים לתת כבוד לשחקנים שלנו. בטח לקטן, שהוא קפטן, הוא יכול לצאת, הוא יכול להיכנס, אבל להפיל הכל עליו ברגע שניצחנו, אני לא חושב כמוך. תודה רבה.